בבקשה. מרפיקים מתחת לצלעות, אחת. יפה, שתיים. יפה, שלוש. ארבע. מדהים. חמש. יפה, שש. שבע. מצוין. שמונה. בית עובדת פה חבל על הזמן. תשע. ועשר. יפה. טוויסט. בואי, תעברי פעם האחרונה. טוויסט. כפות הרגליים מתוחות ברוחב האגן. יפה. ללכת לישן לאחור, לתפוס את המשקולת על הקרניים. בטן אסופה, מבט קדימה. מצוין. אחת. להוריד עד הסוף. יפה. שתיים. יפה, יעל. שלוש. מעולה. ארבע. מבט מעבר לכתף. חמש. לסתום עם כל הגוף, לסתום עם כל הטורסו. שש. שבע. לעסוק בטן, את השרירים בצדדים. את המותניים, האלכסונים. שמונה. נשיפה, בדיוק בזמן של התנועה. ריקון של הבטן מהאוויר. ועשר. מצוין, מדהים. כל הכבוד. עבדת יפה מאוד.